אני הייתי לידו. אני החזקתי לו את היד. התחננתי שלא יעצום את העיניים. אמרתי לו שיחכה שהחילוץ כבר מגיע, אבל הוא ידע. ליאור, אתה בסדר ליאור? דבר איתי. הוא ביקש ממני שאני אחבק אותו, ואז הוא חייך. חבק אותי. אני יודע שזה קשה לכם. אני רוצה שאתה תלך מפה. תגיד, מתי זה הייתה פעם האחרונה? מה אתה עושה? Rochelle told me that she's not feeling very well, Dr. Ilse. Maybe you should check her. תשמע, אני לא יודע מה הסיפור שלך, אבל לא באמת, סתכל על עצמך. באדם צריך לחיות. אתה בטוח שאתה רוצה אותנו במכונית שלך? היי. היי. סלח לי רגע. אז מה הפסדתי? תום! אתה בא? יהיה לך קר! אתה אולי בודד, אתה עצוב, אתה אוהב מוזיקה של זקנים, ויש לך צחוק מוזר. רגע, מה בדיוק מוזר בצחוק שלי? דוקטור, אל תעביר נושא. מותר לי לנשק אותך.